בפורטל עין ציון אנחנו מביאים לכם מקומות שעובדים נכון לאורך זמן. שחר, מה חדש בז'וז'ו? קודם כל נתחיל בבוקר טוב, בוקר משמח, אשתי אתמול ילדה. אז נתחיל מזה. ומה חדש בז'וז'ו? חדש בז'וז'ו זה תעודת כשרות של בד"ץ בית יוסף. עשינו הכל כדי להביא את כל הקהל מכל האזורים, אנחנו מדברים לכל הקהלים, והאיכות לא השתנתה, המוצרים לא השתנו, הטעם לא השתנה, נשארנו אותו דבר, כשרות מהודרת. אז לכלל הלקוחות אנחנו מחכים לכם שתגיעו אלינו, יש לנו מרקים ותבשילים, מדי יום משתנים, סלטים בהרכבה, ובגט מופיע במקום, ופיתות מופיע במקום, אנחנו מחכים לכם. ודבר חשוב נוסף, לשנה האזרחית החדשה, אנחנו מפנים 10% על כל התפריט למי שבא מהסרטון, אז שתהיה לכם שנה אזרחית חדשה, והמון המון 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 בריאות. פורטל עין ציונה, כל מה שיש בנס ציונה. הצטרפו למועדון הלקוחות שלנו ותהנו ממאות ההטבות.